מי יחזיר לנו את הבריאות של ראש הממשלה נתניהו ושל בני משפחתו, מה שעשיתם להם? מי יחזיר לנו את זה? מי יחזיר להם? מי יחזיר למה שעשיתם? על השוחד. מי יחזיר? הרי אין שוחד. אין שוחד. מי יחזיר למשפחה הזאת, לעם ישראל? מי יחזיר את השנים שעשיתם עם המשפטים האלה שהולכים ונעלמים בבתי המשפט? עם הצוללות. אתה אומר על הצוללות, כן, אבל כתוב, ראינו מה... אנחנו עוד רחוקים ממה שתסתיים ועדת החקירה הזאת. אבל אתם אמרתם שוחד. אתם טרחנתם לנו את המוח על הבן דוד שלו, שיש לו איזה חברה לפלדה, שנתניהו קנה שם מניות, ושהוא עשה כסף על הצוללות. אתם פשוט זיהמתם לנו את האוויר. זיהמתם. לנו את האוויר, זיהמתם לנו את התודעה. יום-יום אתם פותחים לנו את הראש ושופכים פח זבל לתוך הראש שלנו. דיברתם על טיסנקרופ וכל הדבר הזה, ועשיתם וה... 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 חשבונות כמה הוא הרוויח מהפלדה של הבן דוד שלו. זה באמת קרה, הדברים האלה. הדברים האלה, אני משתגע, זה באמת קרה. זה באמת קרה. כי אני אומר, ממה נתניהו עשוי? ממה איש הזה עשוי? מפלדה. הוא באמת, זה טיסנקרופ. הוא הטיסנקרופ האמיתי. איך הוא עומד בטירוף הזה שלכם, בשקר הזה שלכם, בתועבה הזאת שלכם, בתועבה? אתם מתועבים בדבר הזה, זה כאילו, זה, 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 זה לשפוך את דמו יום-יום של בן אדם שמוביל מלחמה, מוביל מלחמה, כולכם, ראשי הצבא, ראשי התקשורת, האקדמיה, הפרקליטות, היועצת המשפטית, כולכם, הכל, כל, כל הזמן, האליטה הזאת. שבגדה במדינה בתקופה, הגולם קם על יוצרו בסיירת מטכ"ל, בחיל האוויר, כל הקבוצות האלה שחינכו אותם למצוינות, לתעוזה, בסוף הגולם קם על יוצרו, התהפכו על מדינת ישראל. הגולם קם על יוצרו. מזעזע לאן הבאתם אותנו, מזעזע. אתם מתנשאים על ישראל השנייה? אתם רוצים... איפה, איפה אתם ואיפה יהודה שנלחמים בשוחות, שממלאים את בתי הקברות? איפה אתם ואיפה הזקנות משדרות שאתם מתנסים עליהן? יש להם ראייה מפוכחת על המציאות פי מאה מכם. אנחנו שומעים מה אתם אמרתם כל השנים. אנחנו שומעים את ההקלטות שלכם. אין לכם מושג איפה אתם חיים. אתם לא יודעים ערבית, אתם לא מבינים את האסלאם, אתם לא אין לכם אלוהים, אתם לא מבינים מה קדושת הארץ, אתם לא מבינים מה המאבק פה על הארץ. אין לכם מושג, בגלל זה אתם מדברים שטויות והבלים. ובגלל זה הדבר היחיד שיש לכם זה רק לא ביבי. זהו, כי אין לכם כלום חוץ מזה. תודה. שמע. אתה לנצח תיזכר כמי שעשה את הדברים שעשית עכשיו, זה לא תוכל לברוח מזה לשום מקום. לשום מקום.